אוקיי. אבל איך זה יכול להיות בעצם? ברמה לוגית? בפועל, נגיד בן אדם חווה איזה חיסרון באיזשהו שלב בחיים שלו, ואז הוא... יכול להיות שבגיל מאוחר יותר הוא מצליח... כבר לא סובל מה... כלומר, הוא מקבל את המילוי של החיסרון הזה, ואז הוא נהנה מזה. הוא נהנה מזה ביחס לחיסרון שהיה לו. כלומר, לעומת זה בן אדם שלא היה לו את החיסרון הזה, שהוא מקבל את זה, או יכול להיות שהוא תמיד קיבל את זה. הוא בעצם, מעולם זה לא נחסך ממנו, הוא לא מעריך את זה באותה מידה, הוא לא נהנה מזה באותה מידה. אז אני גם שואל, כאילו אולי אפילו זה יותר טוב להיות עם החיסרון, ואז ליהנות ממנו כשמקבלים את המילוי. אבל האמת. אפשר לסביר את השאלה? אין שאלה מוגדרת. לא, מה שאפשר עכשיו, כאילו, חלק הזה. מה שעכשיו הוא שאל? הוא שאל מה עדיף, הוא אמר מה עדיף, עדיף שלא יהיה חסר לך כסף או שיהיה חסר לך ואז תקבל את מה שחסר לך. זה מה שהוא שאל. אז מה האמת? הוא שאל מה עדיף, עדיף שיהיה חסר לך משהו ואז תקבל אותו או עדיף שזה לא יהיה חסר לך מלכתחילה? מה עדיף, שינצלו לך חיים או שלא תיכנס לתאונה? מה עדיף? היא אומרת אותו דבר. מה האמת? מה אתה חושב? זה לא אותו דבר. הוא אומר שזה לא אותו דבר. מה ההוכחה שזה לא אותו דבר? בן אדם שנולד עשיר או בן אדם שהיה עני ונהיה עשיר. שניהם נהנים מהכסף באותו מידה. זה שהיה עני נהנה יותר. נכון. לא, זה שהיה עני נהנה יותר מהכסף. כי הוא יודע להעריך את מה שאין לו, מה שלא היה לו. אבל מהר מאוד החיסרון שלו גם יתמלא, אז... עד שיתמלא, עד שיתמלא, עד. אז הוא לא ממש מרגיש... עד שיתמלא, עד שיתמלא. שני מתו אחרי יומיים. רק הוא היה לו הרבה כסף מההתחלה, והוא לא היה לו, ואחר כך נהיה לו יומיים. אוקיי. אז מה, מי עדיף? אני. היא אומרת שזה שאני ונהיה לו כסף, זה עדיף. מה האמת? מה לדעתך? שבכל דבר יש חיסרון מיתרון. בבית מסוים עדיף שאפון לא תהיה חולה. בבית מסוים למה? כי אז אתה אפון לא חולה, בבית אחר עדיף שתהיה חולה, ואז תהיה בריא, כי אז אתה מעריך את זה שאתה בריא. יש חיסרון ויתרון בשני הצדדים. אתה רוצה מושלם, אתה צריך איכשהו להבין שאין הבדל בין זה לזה. אם יש הבדל, יש חיסרון ויתרון בכל אחת מהווריאציות. אוקיי. עכשיו נגיד בדוגמת העני עשיר, לדעתי כרגע, אני תמיד יצרו לו בזיכרון שהוא היה פעם עני. כלומר, הוא יודע מה זה הדבר הזה של להיות עני. אז אני שואל איך הוא יכול ברמת התיאוריה לתקן את הדבר הזה שכאילו מעולם לא היה לו את החיסרון הזה. הוא יכול לתקן, הוא יכול לתקן, אבל אני אסביר לך גם איך, אבל אם הוא יתקן, הוא גם מפסיד את מה שהוא מרוויח מזה שיש לו צרוב החיסרון. נגיד, אבל זה המטרה. אתה הבנת, בזכות זה שצרוב לו החיסרון, הבנתי, אוקיי, אז אתה אומר, בוא נלך על האופציה שאומר לו, אני רוצה להגיע לתחושה שאף פעם לא היה חסר לי. נכון. אז מה האמת? שגם ההוא שאף פעם לא היה חסר לו, גם הוא לא יכול להגיע לתחושה של אף פעם לא יכול להיות חסר לי, נגיד. לא בטוח. בטוח. נגיד בן אדם שנולד עם כסף, אין לו, מעולם הוא לא שלא... חווה, מעולם לא חווה... הוא חווה בדמיון. בן אדם הלך לחנות. אין מצב שהוא אף לא חווה חיסרון. הוא חווה חסרונות, אבל בנושאים ספציפיים הוא, לא חווה, הוא חווה שהוא... יצור שאין לו את החיסרון הזה, למשל מישהו... אני רק באתי להגיד שאם אתה הולך על הקצנה שאומרת לא מספיק שיש לי כסף, אני גם רוצה לשכוח את זה שלא היה לי, את זה את המצב שהזמן שלא היה לי, אז אתה גם יכול להקצין על הוא שיש לו, אומר אני רוצה גם לשכוח את האופציה שלא יהיה לי. כל מה שרציתי זה אותו פרספקטיבה. אם אתה כבר מקצין ואתה אומר לא משנה מה קורה עכשיו, משנה מה יש לי בדמיון. אז בדמיון אני מדמיין שלא היה לי, אוקיי, אבל בדמיון אתה מדמיין גם שיכול להיות לך. זה כל מה שאמרתי. עכשיו, מה הפתרון? לשניהם זה אותו פתרון. כל הזמן שהמוח שלך מסוגל לחשוב על משהו, אתה לא יכול כאילו לא לחוות אותו בכלל. עכשיו, בהנחה שאתה רוצה לא לחוות בכלל את החיסרון, אז אתה צריך לחזור למצב שלפני הפוטנציאל, ורק שם נמחק החיסרון הפוטנציאלי. אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? שבשני המקרים הם חווים חסרונות, והמקום היחידי שאין שם חסרונות זה לפני
מקום שבכלל הבן אדם יוכל לחשוב משהו ש... כלומר... בדיוק, רק עם המוח שלך. כאילו אם אתה אומר, לא מספיק לי שתיקנתי את הבעיה, אני גם רוצה להתנקות מהטראומה של מה שהיה, ב-100%, ואתה אומר, אני לא מוכן, ולמרות שכאילו, אומר לך, אבל בזכות זה שיש לך טראומה, בזכות זה שיש לך טראומה, בזכות זה טוב לך עכשיו. אז אמר לו, אני מוכן לוותר על זה, אני רוצה להגיע למצב שנקות את הטראומה לגמרי. לנקות את הטראומה לגמרי זה בעצם להגיד לנקות את הפוטנציאל שהמחשבה תחשוב על זה. אז בשביל זה אתה צריך להגיע למקום שלפני הפוטנציאל, לפני הפוטנציאל זה אומר לפני השכל, ורק שם אתה יוצא מהלופ הזה. אם אתה בשכל, אין לך, אין אפשרות של שום חיסרון. אבל במובן היחסי, לא המוחלט, מה בכל זאת ההבדל בין אנשים שאין להם טראומה, לאנשים שכן יש להם טראומה? לא, אין כזה דבר, אתה מדבר במוחלטות. אנשים שאין להם טראומה גדולה, לאנשים שיש להם טראומה קטנה. כאילו, כולם מפחדים, גם הוא שיש לו, גם הוא שנולד עם כסף, גם הוא יש לו בתת מודע שלא יהיה מצב שלא יהיה לי כסף. אבל הוא חושב שזה סבירות יותר נמוכה, הוא כמו משהו שעומד... לא בטוח, לא בטוח, מהיבט מסוים, הוא שלא היה לו כסף, הוא פחות מפחד שלא יהיה לו כסף, כי כבר לא היה לו כסף. הוא יכול להיות שהוא, שאתה נולד עם כסף, יכול להיות שהוא עוד יותר מפחד מלא יהיה לו כסף. גם את זה, יש את ההיבט הזה. יכול להיות, אתה יכול להגיד שהשיר שיש לו כסף אומר, אני רוצה ליהנות מהכסף שלי, אבל אני רוצה לא לפחד מהמצב שלא יהיה לי כסף, בדיוק כמו הוא שאין לו. הוא אומר, אבל אני רוצה למצוא את זה בלי שתביא אותי למצב שלא יהיה לי ואז יהיה לי ואז אני אפחד מזה שאין לי. אבל אין אפשרות, אז מה אומרים לו? אומרים לו, ומה אתה חושב? שהאני שלא היה לו ועכשיו יש לו, הוא לא מפחד לחזור לזה והוא מפחד לחזור לזה מבית מסוים. אם אתה רוצה, אין שום חיסרון, אין שום חיסרון, נמצא רק מחוץ לשכל. בשכל תמיד יש חיסרון. אבל בפועל זה לא באמת עובד ככה. בפועל אנשים שאין להם טראומה... מה לא עובד ככה? בפועל בן אדם... עושה סטטיסטיקות מסוימות לפני שהוא עבר בעבר שלו והוא מניח שיש סבירות יותר גדולה שאם הוא ייכנס לאותו מצב עוד פעם זה יקרה עוד פעם ואז הוא נמנע מסיטואציות כאלה לעומת בן אדם אחר שאם הסטטיסטיקות תראו לו שהוא יש לו הצלחה בתחומים מסוימים אז הוא יותר ויותר ביטחון נכנס למקומות האלה אז הוא לא מפחד באותה מידה. הפוך, זה גם הפוך, הוא בן אדם שלא היה לו, אף פעם הוא לא היה אני אז יכול להיות שהוא פחות מפחד לאבד את הכסף, כי אף פעם עוד לא הרגיש שהוא איבד אותו. זאת אומרת, זה בן אדם שכבר לא היה לו, הוא עוד יותר מפחד. אתה הבנת? אתה מבין גם את ההיבט הזה? לא. מה לא הבנת? לא הבנתי, אתה... אמרת מה שאני אמרתי, לא? לא, יש שני צדדים. מה אתה אמרת? את ההפך שלו. אני אמרתי ש... מה שאתה רוצה, נגיד את ההפך, נגיד את ההפך. אחד שלא היה לו כסף, מי יפחד להשקיע יותר בעסק חדש? אחד שפעם לא היה לו כסף, עכשיו יש לו, או אחד שתמיד היה לו. מי יפחד יותר? הבית מסוים. זה שלא היה לו יפחד יותר, כבר לא היה לי פעם, אני לא רוצה ליפול לזה. הבית אחר, אתה יכול להגיד, זה שלא היה לו, אומר, מה יש לי לפחד? כבר לא היה לי, כבר הייתי שם, ויצאתי מזה, לא קרה לי כלום. ואומר זאת, הוא שהיה לו, אומר, לא, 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 אני לא רוצה להסתכן, לא רוצה להגיע למצב שלא יהיה לי. מי יותר מפחד מזה שכלב ינשוך אותו? מישהו שכלב כבר נשך אותו או לא? אתה יכול להגיד, זה שכלב כבר נשך אותו, מפחד יותר, כי כלב נשך אותו, זה לא, כבר כלב נשך אותי, ראיתי שלא קרה, כלומר, עובדה שאני פה אחרי שהוא נשך אותי, אז אני צריך לפחד. ואומר זאת, הוא שכלב עוד לא נשך אותו, אומר, לא, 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 לא רוצה כלב נשך אותי, מה אתה מפחד? נשך אותך, מה קרה? לא, אני לא רוצה. ואם כלב נשך אותו פעם אחת, טוב, לא, נשך אותי, בסדר, יאללה, תעבור. אז זאת בעצם שאלה, לפי מה בן אדם מפחד? מה גורם לו אם להחליט ככה או ככה? כן. מה התשובה? וכמו לשאול למה עכשיו מזורחת עכשיו, ואין עכשיו שלג בחוץ. זו שאלה נכונה, אבל זה... באופן יחסי, אני אומר, נגיד... באופן יחסי אני יכול למצוא לך מלא תשובות, אתה רוצה סתם למציא תשובות? לא, אני חושב שיש דרך לענות על זה... אז תענה על זה. למשל, דוגמה עם הכלב. אין איזה תשובה מוחלטת, סתם אפשר להביא לך תיאוריות, סתם. אולי זה עניין של מחויבים, אולי זה עניין ש... ולמה הוא יש לו מחויבים כאלה והוא יש לו מחויבים כאלה? זה אני לא שואל. אני אומר, אם יש לו את המחויב, נגיד, הוא אומר, נשכתי כלב, וזה, הנה, קרה משהו, נשך אותי כלב. לעומת בן אדם אחר שנשך אותי כלב... למה, נשך אותי כלב, והנה, לא קרה מזה שום דבר. נכון. ואז זה ההפך. אז אני אומר, לפי מה יהיה זה או זה? כלומר, אולי... אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. עוצמת המשיכה. אין איזה תשובה מוחלטת לשאלה הזאת.
עכשיו, ככל שהכלב נשך אותך בעבר יותר חזק, ככה זה גורם לכך שמבית מסוים תפחד יותר. בבית אחר אתה מפחד פחות, כי אתה אומר, כבר נשך אותי כל כך חזק ולא קרה לי כלום, אז מה יש לי לפחד? יש כאלה, נגיד, שמתו מוות קליני, במרכאות, שהם פחות מפחדים למות. הוא אומר, כבר, אני יודע מה יש שם, כבר הייתי מת, ראיתי שלא קורה כלום. לעומת זאת, יש כאלה שמתו מוות קליני, שראו מה חיכה להם שם הגיהנום וכזה, הוא אומר, לא רוצה למות, עזב אותי, עד שחזרתי לפה, ביקשתי הערכה, לא רוצה למות. לעומת זאת, יש מישהו אחר, אומר, מה פתאום, אין גיהנום, אין כלום, אתה מבין? אבל אם היית מת, והיית אומר שאתה ככה מלאך השטן, שהולך להתעלל בך, אז היית לא רוצה למות, אתה מבין? אתה יודע, יש היבטים, יש כל מיני היבטים. זה כן, בסופו של דבר, לפי מה שהבן אדם חושב. נכון. והמחשבות זה המחויבים שלו, כלומר, מה שהוא חושב שאסור שיהיה או שאפשר שיהיה? לא, אין כזה. זה באופן יחסי. באופן יחסי הוא חושב שככה, אבל זה תמיד יחסי. אין מוחלט, זה יחסי הדברים האלה. ואז השאלה, אם הוא יכול לשנות את החשיבה שלו בעצם? יכול לשנות את החשיבה שלו. ואז יש לנו את איך שהוא חווה את זה. כן. לא באופן מוחלט, באופן יחסי. אוקיי. זהו? כן. מה אתה רצית להגיד? לגבי עוצמת הנשיכה, אם עוצמת הנשיכה הייתה חזקה, גדולה, וכתוצאה מזה נחתך לו רגל, אז בטוח, בהסתברות גבוהה מאוד. מחויב. כן, שהוא, אני עכשיו הנשיכה... רגע, בהסתברות גדולה מאוד, או מה זה? לא הבנתי. מחויב או שזה בהסתברות גדולה מאוד? מחויב. שאם... אתה חושב, אתה מאיפה יש לך אומץ לבוא לפה, להגיד את המילה מחויב על משהו. אתה יודע איפה אתה נמצא? מה אתה אומר מחויב? בהסתברות גבוהה מאוד. אין גבוהה מאוד, 50-50. לא, לא, יש. 80-20, הנשיכה הבאה, אם הוא יחשוב על הנשיכה הבאה, הוא יגיד, לא, הוא לא יש לי, לא הייתי שמה, ואני עברתי, יצאתי. זה לא נכון. יש הרבה אנשים דרך... עכשיו, למה הוא אומר את זה? עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי זה מה שהוא חווה. כרגע. נגיד בן אדם שהקים עסק, נגיד. הקים, העסק הצליח, ואחר כך העסק, נגיד, נפל לחובות של מיליונים. אחרי שהעסק נפל לחובות של מיליונים, הוא יצא מהחובות, והוא נהיה מיליונר עוד פעם מחדש. ועכשיו, אומרים לו, אתה רוצה להקים עסק חדש, אבל אתה יכול להסתכן שאתה תפסיד את הכסף. מה הוא יגיד? הוא יגיד, אני לא רוצה כי אני מפחד שאני אפסיד את הכסף, או לא אכפת לי שאני אפסיד את הכסף, כבר הפסדתי וראיתי שיצאתי מזה. תלוי, שוב, אם יצא מזה, יצא מזה לגמרי בלי שום... יצא מזה לגמרי בלי שום... זה מה שאני מסכים, שפה הוא יגיד, אני הולך על זה. לא, הפוך, אגיד מה, עד שיצאתי מזה לגמרי, עכשיו עוד פעם מסתכל, מה פתאום? אולי יש לו מספיק ניסיון. אבל הוא יודע שהוא יצא מזה. אולי יש לו מספיק ניסיון. אבל, רגע, אני מדבר איתו שם.